ברוכים הבאים לימין האמיתי. שמי חיים בן פסח. אין פלסטין, אין פלסטינאים, אין פלסטינים. כל זה שקר גמור. למה זה חשוב שנדע שמיליוני הערבים בארץ ישראל הם ערבים? הם לא עם נפרד, הם חלק מהעולם הערבי. כי אם המלחמה בינינו לבין הערבים והמוסלמים שמבקשים להשמיד אותנו, היא מלחמה בין מיליוני ערבים בארץ ישראל לבין 5 מיליוני יהודים, אז ישראל היא גוליית והערבים הם דוד, וזה מה שהתשקורת וכל אלה שתומכים בערבים רוצים שנאמין, וזה שקר גמור. האמת היא שהערבים חלק מהעולם הערבי, ויש כבר 22 מדינות ערביות, רוב רובן מדינות גדולות שמקיפות את מדינת ישראל. וזה חשוב לדעת, כי זאת אומרת שיש לערבים פי 600 מהאדמה שיש ליהודים. יש לערבים פי 600 יותר אדמה ממה שיש ליהודים ב-22 המדינות שלהם. יש לערבים אוכלוסייה של 500 מיליון. 500 מיליון ערבים ואיראנים מוסלמים מקיפים מדינה קטנטונת יחידה של יהודים עם רק 5 מיליון יהודים. זאת אומרת, יש לערבים אוכלוסייה שהיא פי 100 מהאוכלוסייה היהודית. אז יש להם פי 600 באדמה, ויש להם פי 100 באוכלוסייה. אז זה ברור מי דוד ומי גוליית. וזה גם ברור איזה אי צדק היום ונורא הם רוצים לעשות כשהם מבטיחים לנו יום יום לבצע שואה נגד עם ישראל, רחמנא ליצלן, לזרוק אותנו לים. יום יום הם מבטיחים לעשות זאת בכל התקשורת הערבית, בכל התקשורת המוסלמית. אז אנחנו מפיצים את המסר הזה. אנחנו מפיצים בתנועה שלנו את המסר הזה דווקא לבני נוער חילוניים. בני נוער דתיים גם צריכים לדעת שזוהי האמת. אבל יש לנו מאות סרטונים בפליקס, אתר גדול בתפוז, ויש לנו מאות אלפי צופים בסרטונים שלנו שמסבירים את כל הדברים האלה. אנחנו משפיעים כבר על בני נוער חילוניים דווקא, לא מהמחנה שלנו, אלא חילוניים. אנו חייבים לחשוף את האמת לכל עם ישראל, אנו חייבים לעשות זאת. ככה נוכל לנצח. זה אסור שנקבל את השקר התעמולתי הערבי והמוסלמי והשמאלני. אסור. חייבים להפריך את כל השקרים. חייבים לגלות את כל האמת. ככה נוכל לנצח. הצטרפו אלינו. זה רק ייקח לכם דקה או 2 דקות. הצטרפו לפורום שלנו, לתנועה שלנו, ותגלו משהו מאוד חיובי, מאוד היסטורי, מאוד חיוני לעם ישראל. להתראות בפורום שלנו.